אנחנו רוצים להזמין פה, להחליף אותך על הכיסא, את יושב ראש זהות, משה פייגלין. משה פייגלין, בבקשה. הנה הוא מגיע. שלום למשה פייגלין. שלום רינה. הנה נפתלי בנט, אני חושבת שאתה שותה לו קצת קולות, לא? משה, שיהיה לך המון הצלחה. ההצלחה שלו זה הכישלון שלך. לא, בסוף הוא בימין, אני בימין, רוצים את טובת עם ישראל. רגע, הוא לא אמר שהוא לגמרי בימין. הוא רוצה טובת עם ישראל ואני רוצה טובת עם ישראל. זה נכון שהוא לקח לך קולות? קצת, כן. הוא לקח מכולם, אז אתה מנסה להחזיר אותם. ברור. אתה צריך שחטה בשביל זה. אם אנחנו רוצים שקט בדרום, זה לא רק שחטה, צריך גם לטפל בעניין. למה אתה חושב הצעירים העדיפו אותו ולא אתכם? לא יודע, יש לו משקפיים כאלה. משקפיים עגולים כנראה. יאללה, להתראות. פייגלין, שלומך רינה. אתה באמת לגמרי במחנה הימין, כמו שאומר בנט? אני באמת לגמרי לא בשום מחנה. אז אתה לא במחנה הימין. אני לא שייך לשום מחנה. בוא נגיד, אנחנו רואים עכשיו את מפת המנדטים. ואת יודעת משהו? בוא נשאל אותך שאלה אחת. כל הקטע של השחרור, אין לך מושג איזה כיף לי. איזה הרגשה נהדרת. אבל תקשיב, אני מכירה אותך, אתה לא יכול לעבוד עליי. אתה ימין ואתה ימין קיצוני. לא, אני ארץ ישראל. אני הייתי איתך בהפגנות של זו ארצנו, נלחמת במשטרה, נלחמת בממשלה, נלחמת בהסכמי אוסלו, היית בעד לבנות עוד ועוד התנחלויות. אם זה לא ימין, אז אני לא יודעת מה זה ימין. אני לגמרי ארץ ישראל, ואני לגמרי זכויות אדם וחירות. אבל עכשיו, אז אוקיי, אני שואלת אותך, אנחנו מכירים פחות או יותר. אז תשאלי אותי, אל תדברי איתי על ימין שמאל. פייגלין, אתה מגיע לבית הנשיא. למי אתה ממליץ? על מי אתה ממליץ? מי שייתן יותר. למען הצעירים בישראל. למען חירות האדם בישראל. כלומר, אם אומר לך בני גנץ, אתה שר האוצר הבא, לא אתה, כי אתה לא, אתה מייעד את המקום. גלעד אלפר, כן. כן, לגלעד אלפר, שתכף נדבר גם על המדיניות הכלכלית הזו, שלכם שהוא מייצג אותה. כי הוא מקצוע. אז אתה הולך איתו. ואם אתה לא מספיק... מי שייתן יותר, רינה. פשוט מאוד. לגליזציה כתנאי סף, משרדי האוצר והחינוך... לגליזציה כבר כולם קיבלו, את זה הצלחת כבר. זה מדהים, מדהים. תראי כמה של זהות כבר שינתה את פני התרבות הפוליטית בישראל עוד לפני שנכנסנו. אתה יודע, לפי החוק האחרון של הקלה במשתמשים, הדרך כבר לא הייתה כל כך ארוכה, אבל נניח אני מוכנה לתת לך את הקרדיט. תאמיני לי, ארוכה מאוד. אני מוכנה לתת לך... בלי זהות זה לא יקרה. שאף אחד לא יתבלבל, בלי זהות זה לא יקרה. אז מה הלאה? התנאי הבא. זה תיק האוצר? אמרתי, האוצר והחינוך למען חירות האדם בישראל. ובלי זה... כדי שישאר לנו משכורת עד סוף החודש ולא רק עד אמצע החודש. ובלי זה, פייגלין, אתה לא נכנס? אני מקווה שיהיה לנו מספר מנדטים מספיק לעוד שרים. אבל בלי תיק האוצר, בהנחה שאתם יושבים על מספר המנדטים שאתם יושבים היום, שזה ב5, בלי תיק האוצר אתה לא נכנס? בלי תיק האוצר אני לא רואה שאנחנו מצליחים לממש את המנדט שביקשנו מהבוחר. זה הדבר המרכזי שאנחנו רוצים לעשות פה. שוק חופשי באמת, שיוריד את יוקר המחיה, יאפשר לציבור באמת להגיע לדירה משלו. אז הבנתי שבלי תיק האוצר אתם לא נכנסים, אם אני מתרגמת. ואם יש מספיק מנדטים ויהיו בעזרת השם, גם החינוך, בשביל שיטת השוברים. תמיד היה לך תיאבון גדול. תרועה עליי, כן. אני רוצה, לא במובן הזה, אני רוצה להגיד לך מה הטענה הרווחת נגדך. הטענה הרווחת נגדך אומרת שאתה סיממת את הקהל הצעירים שמצביעים בשבילך, ובעצם הם לא מבחינים באידיאולוגיה האמיתית שמסתתרת מאחורי החיוך הנעים הזה. שמעתי הבוקר את רבקה מיכאלי, כמעט יצא לי, לא חשוב. מיכאלי אומרת שהם טמבלים, הצעירים האלו. אז אני רוצה להגיד לך שהם לא טמבלים, הם קוראים באמת את המצע, הם הרבה יותר אינטליגנטים מהדור שלי, הם שואלים אותי שאלות קשות. אני הולך לכל מיני פאבים ואני פוגש את הצעירים. קם כאן דור חדש בישראל שרוצה את החירות שלו, והוא אינטליגנטי מאוד, ולא הקנאביס הוא זה שמושך אותו. בוא, אתה מדבר על חירות, בוא נדבר למשל על החירות של הומוסקסואלים. מה באמת דעתו של משה פייגלין על הומוסקסואלים? לא. אז קודם כל, אני אוהב אותם כמו כל אדם אחר, אני לא הומופוב, יש לנו כמה וכמה להט"בים במפלגה וברשימה לכנסת. בוא נפרק את האהבה הזאת. האם מותר להם להתחתן בישראל? מותר להם לחיות בזוגיות איך שהם רוצים. האם מותר להם להירשם כמשפחה בישראל? אנחנו נגד רישום של משפחה, לא שלהם ולא של הזוגות הקלאסיים. האם הם מקבלים את כל הזכויות של כל משפחה אחרת? הם מקבלים זכויות של כל אדם אחר בישראל. של כל משפחה. אני אעשה לך את זה יותר קל, רינה. אני אגיד לך איפה הייתה לי המחלוקת בפגישה איתם. לא, רגע. המחלוקת היחידה שיש לי איתם היא בשאלה האם ילד
שהמדינה מוסרת לזוג לאמץ, האם העדיפות הראשונה היא של זוג של גבר וגבר, או העדיפות ראשונה תינתן לגבר ואישה? אני עדיין חושב, אני אישית, זו דעתי, אני עדיין חושב שילד צריך גם אמא וגם אבא, ובנושא הזה, אז תקשיבי, ובנושא הזה... אתה מפלה לרעה זוגות הומוסקסואלים על פני זוגות... אני שם את הדברים על השולחן, רינה, אני לא מסתיר שום דבר. נכון, אני רוצה להבין את זה. אני באתי ישר לנקודה שבה תהיה מחלוקת. ולאמץ לפונדקאות. אמרתי שבאימוץ, כשמדובר בגורלם של חסרי ישע, זאת אומרת של ילדים... שהם במקום השני. נכון. ובפונדקאות? אותו דבר. הם גם במקום השני. זאת אומרת, אין שוויון זכויות, זה לא חירות. לא הומוסקסואלי. תשמעי, השאלה היא, יש גם טובת הילד כאן. אוקיי? מה טובת הילד? אני חושב שילד צריך גם אימא. אני מין חשוך שכזה שחושב... אגב, בנושא הזה אנחנו משאירים... זה באמת חשוך, אגב. בסדר, סבבה, אבל אנחנו משאירים בעניין הזה... ואם יש שתי אמהות, זה בסדר? תקשיבי, אנחנו משאירים בעניין הזה... רגע, שתי אמהות זה בסדר? תני לי רגע, יאללה, שלח, תני לענות. אנחנו משאירים בעניין הזה חופש הצבעה לסיעה שלנו, שרובה, אגב, חילונית, כי היה לנו פריימריז פתוחים. אז בנושא המסוים הזה, כל אחד יבוא עם הערכה וישכנע את השני, ויהיה חופש הצבעה. כל השאר יהיה לקהילה להט"בית יותר חירות עם זהות מאשר עם כל מפלגה אחרת. ויאללה, אפשר לחשוב שזה הנושא המרכזי שעליו סובבות הבחירות הללו. הנושא הוא החירות באמת של האדם בישראל. תגידי, על שיטת השוברים אפשר לדבר? על החינוך של הילדים של כל האזרחים בישראל? רגע, חכה, עכשיו בדיוק אני רוצה לדבר איתך. בוא נראה מה המדיניות הכלכלית שלך. איזה מדינה אתה מצייר במצע שלך? זה מדינה שככה. שוויץ, רגע, פינלנד. עכשיו תן לי לדבר, נכון? זה ההסכם. זה סבבה. מבטלים נקודות זיכוי במשפחות, מבטלים את מדרגות המס, גובים מס מעניים ועשירים באותה מידה, מצמצמים את סמכויות הביטוח הלאומי שמתחזק בעצם את האוכלוסיות החלשות, מפריטים את בתי החולים, מפריטים את מערכת החינוך, ובעצם מבטלים את מדינת הרווחה. זאת אומרת, העשירים יהיו יותר עשירים והעניים יהיו יותר עניים. אין דרך. לא. אומר המועמד שלך לתפקיד שר אוצר בתשדירים שלכם את המשפט הזה. הטעם הרע של הפירות והירקות שאנחנו טועמים בארץ הוא טעם הסוציאליזם. תגידי, יש סיבה... ליד אגב, הפירות והירקות בארץ מועטים. יש סיבה מדוע הקוטג' בישראל, אותו קוטג' בישראל יקר הרבה יותר מאשר אותו קוטג' בלונדון או בניו יורק? לא. למה בישראל... אבל יש סיבה... לא, אבל את חייבת לתת... כן, לא, אבל יש סיבה שעניים משלמים פחות מס הכנסה. את שפכת השקפת עולם שלמה שאני צריך להפריך במשפט אחד, אז תני לי בבקשה. אנחנו רוצים שלעניים בישראל יהיה הרבה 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 יותר, גם קצבאות וגם כסף. איך? בשיטה שונה ממה שמקובל לחשוב בישראל. העניים בשוויץ מרוויחים פי 10 מהעניים בישראל. למה? כי שם יש שוק חופשי. אנחנו רוצים שלעניים יהיה יותר. כל הקצבאות תישמרנה באחריות המדינה. אף אחד לא יקבל פחות כתוצאה מכך שלאחרים יש שוק חופשי. רק יהיה יותר, הרבה יותר. למה 500,000 ישראלים ברחו למיימי? בגלל קצבאות? כי שם יש שוק חופשי. אנחנו רוצים שכאן תהיה שפע ותהיה חירות. אתה יודע שהפער בין עניים לעשירים בארצות במיימי הוא הרבה יותר גדול מאשר פה. אנחנו לא רוצים להגיע לזה. אז אני מודה שמה שחשוב לנו זה שיהיה להם, ולא הפער. מה שחשוב לנו זה הרבה יותר השפע מאשר השוויון. זה נכון. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, מי לדעתך יהיה ראש ממשלה טוב יותר? נתניהו או גנץ? אני ממש מתקשה להגיד את ההבדל בין השתי מדינות לשני עמים של זה, לשתי מדינות לשני עמים של זה. הדיפ סטייט, הרבה סוציאליזם של, אני יודע מה, ניסן קורן מצד אחד, והוועדים הגדולים של חיים כץ מצד שני. זה לא מעניין אותנו. אנחנו נלך... עדיין, מי לדעתך? אתה אזרח גם. אני לא הולך לכבוד דעה, אני יכול לומר לך שאת נתניהו אני מכיר הרבה יותר, אז גנץ אני לא מכיר, למעט התבוסה המפוארת שהוא הוביל אותנו לתוכה בצוק איתן, הייתי אז חבר בוועדת חוץ וביטחון, אבל האחריות של נתניהו לאותה תבוסה היא לא פחותה כי הוא היה ראש ממשלה, זה לא מעניין אותי. אני אלך עם מי שייתן יותר למען הזוגות הצעירים בישראל. אבל עדיין, אם אתה דואג למדינה, מי מתאים יותר? כנראה שלנתניהו יש יותר ניסיון, זה obvious, זה ברור. אוקיי, עכשיו אני רוצה לשאול אותך, בלי תיק אוצר אתה לא... זה כן ולא, בלי תיק אוצר אתה לא נכנס לאף ממשלה? אני לא רואה מה יש לנו לחפש שם בלי זה. בלי זה לא נוכל לממש את הדברים שהבטחנו, ואנחנו מתכוונים למה שהתכוונו. דיברת עם בני גנץ לאחרונה? דיברנו עם שני הצדדים, ואנחנו מדברים עם שני הצדדים בכבוד. הם רצו פגישה בשבוע האחרון אישית. לא הסכמנו בשום אופן. אבל דיברת עם גנץ ודיברת עם נתניהו לאחרונה. דיברתי עם שני הצדדים. משה פייגלין, תודה רבה לך. תודה רבה שבאת, ועכשיו אנחנו מזמינים את משה כחלון, שר האוצר ויושב ראש כולנו. משה כחלון, בבקשה. הנה הוא בא.
אני עוד לא רואה אותו, אבל שומעים אותו. שלום לך, אדוני שר האוצר. שלום, שלום, שלום. ויושב ראש כולנו. מה שלומך? שלום. מצוין, שלום. אין, אתה חושב שהוא לוקח לך מנדטים? כחלון. תכף, יש לנו רעיון, לא? לא, אבל תענה לו. תראי, אני אוהב אותו מאוד, שתדעי לך, אני אוהב אותו מאוד, אבל בכל זאת אני מקווה שאני לוקח לו את התפקיד. כן. זה בא ביחד. אז את מבינה? אז את מבינה לאן אנחנו הולכים. הוא לא רוצה לתת קצבאות לנכים, הוא לא רוצה לתת לקשישים, הוא לא רוצה לתת חד-הוריות. הוא לא רוצה לתת לה, הוא רוצה לעשות פה קפיטליזם חזירי. אני מקווה שלא תצליח. הוא באמת מסמם את הציבור כמו שהוא... הוא אומר את זה. מה הוא אומר? יאללה, כחלון, שבת שלום. לא, את יודעת, הוא הגון, הוא אומר לאנשים, אני לא רוצה שום רשת סוציאלית. הוא אומר את זה, ואמרתי את זה אתמול בבאר שבע. כי הוא אומר שהעניים יהיו יותר עשירים. אוקיי, אני לא יודע איך עניים יהיו יותר עשירים, אני יודע איך העשירים קצת יותר עניים, אבל לא. בוא נקווה שמחירי הדיור איתי באמת ירדו, ולא יעלו ב-14%. דווקא מחירי הדיור ירדו. ראינו איך... מה את מדברת? ירדו. עלו ב-14% והתחלות הבנייה ירדו ב-17%. ירדו. אבל יאללה, תורו, לא רוצה לקחת לכם את ה... תודה רבה. להתראות, שבת